לקראת יום האיידס העולמי, רצינו להעלות את המודעות לחשיבות של סקס בטוח. הבעיה? לצעירים של היום אין כוח להקשיב למסרים חינוכיים. אז מה עושים? דני? חייבים לשמור על הבולבולים. פשוט חייבים. הקמנו את התנועה לשמירה על הבולבולים בישראל. והשאר, היסטריה. הכירו את הבולבול. בעל חיים קטן ומקסים שכולנו אוהבים. אורכו הממוצע של הבולבול הוא כ-16 סנטימטרים. אך מדענים רבים טועים ונוטים לחשוב שהבולבול שלהם גדול יותר. בגלל חיי הנדודים וחיבתם למקומות חשוכים ולחים, חשופים הבולבולים למחלות רבות. לצערנו, אוכלוסיית הבולבולים בישראל נמצאת בימים אלה בסכנה. אתה יכול לדמיין את החיים שלך בלי הבולבול? ואת? את באמת יכולה להיות מאושרת בלי לראות בולבול מדי פעם? חייבים לשמור על הבולבולים. פשוט חייבים. זה היה המהלך הכי ויראלי שעלה בישראל בשנים האחרונות. תוך כמה שעות, הניוזפיד בפייסבוק הוצף בבולבולים והפך לשלוחה של הצפארי. הבולבולים הגיעו לכל חור ואפילו למספר ביקורים בטלוויזיה. השערות עלו ברשת לגבי מקור הסרטון. פשוט יצא חמוד. מי עומד מאחורי התנועה להצלת הבולבולים? הקטע השני זה מאוד מצא חן בעיניי, אבל אני מביא שזה פרסומת של מישהו. זה הקטע על הבולבולים. ברגע השיא, חשפנו מי עומד מאחורי הקמפיין. דני? דני? דורקס. כי חייבים לשמור על הבולבולים. קמפיין המדיה עלה והחגיגה נמשכה. במשך שבוע, חצי מדינה דיברה על דבר אחד. בולבולים. התוצאה? באז היסטרי. 500,000 צפיות, 250,000 כניסות לאתר, 10,000 חברים חדשים בעמוד של דורקס, פרי מדיה בשווי מיליוני שקלים, 300% עלייה בכניסות לאתר עבד, וכ-11,000 הורדות של קופון סלולרי לרכישת קונדומים. בונה, היה מדהים. והכי חשוב, הצלחנו לקחת משפט אחד ולהכניס אותו לכולם טוב טוב לראש. דורקס, כי חייבים לשמור על הבולבולים.